אנחנו במבחן סוף שנה בהנדסה, חלק ב'. אני קוראת את השאלה. רשמו תיבה מתחת לגוף המתאים. אז גוף א' הוא תיבה. זו פירמידה, זה גליל. הגוף הכי מתאים זה זה. נלך הלאה. באיזה סרטוט, תסתכלו, הקו המודגש הוא קו הסימטריה. אז הסרטוט הזה הוא קו הסימטריה. נעבור הלאה. סרטטו, רגע, בואו ניקח צבע, סרטטו את כל קווי הסימטריה בריבוע. אז בואו נראה מה זה קו סימטריה, הקו שחוצה את הצלעות האלה, הקו שחוצה את הצלעות האלה, והאלכסונים שלו. כולם קווי סימטריה. יופי. והשאלה הבאה, באיזו צורה כל הזוויות שוות? באיזו צורה? מקבילית כל הזוויות שוות? לא. אתם רואים? זו לא שווה לזו. במעוין זו לא שווה לזו. אבל במלבן כולם שוות, נכון? כולם 90 מעלות. אז במלבן, זאת התשובה שלנו. שאלה הבאה, סמנו את המרובע בו הודגשו צלעות סמוכות. אלה צלעות מקבילות. אלה צלעות מקבילות. אלה לא יודעת. אלה צלעות סמוכות, זה ב'. למה זה צלעות סמוכות? כי יש להם קודקוד משותף לצלעות האלה. זאת התשובה. מה עכשיו? רגע, ניקח צבע. כן. נתונה יחידת המידה הזו. תסתכלו עליה. זה נתון. מה אורך קטע זה? זה. שואלים אותנו על אורך הקטע הזה. יש לנו יחידה אחת. בואו נראה כמה פעמים היא נכנסת לנו. ניקח צבע אחר ונראה. זה, אנחנו רוצים לראות כמה פעמים זה נכנס לנו בקטע הזה. זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אז אורך הקטע זה 7 יחידות. כן? השלימו את המשפט. מרובע הוא מקבילית עם שתי צלעות נגדיות שלא מקבילות ושוות עם כל שתי צלעות. כל שתי צלעות נגדיות שלא מקבילות ושוות וסכום שתי זוויות סמוכות הוא 180 מעלות וכל שתי זוויות נגדיות שוות. אז אמרנו זה שווה לזה ומקביל, זה שווה לזה ומקביל, הזווית הזאת שווה לזווית הזאת, והזווית הזאת שווה לזווית הזאת. יופי, סיימנו. תודה רבה.